זה לא סרטון בראש של תאל, אז אנחנו היום נשחק בזה. אין לי מושג לאיפה הולכים. מה נכנסים לכאן? מה? שיט. חכו, אני... לא, מה זה? מה יש לה? הנה. שמתי לב לחץ. אוקיי, בוא נתחיל. למטה רשום לי, אם אני מתתי, כמה מתתי? רשום לי 1. לא נורא, אבל זה כלל שלא ידעתי לאיפה הולכים על תלמוד. אפשר גם לך. אוקיי. אנחנו שלב אחד ניצלנו. שלב שני אנחנו גם ננצל. כי זה ממש קלילוש. למה זה לא עוצר? נו כבר. כמה, אלוהים, כמה. 2, 3, 4, 5, 6. חבר'ה, אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק, תרשמו בלחצן האדום הקטן ותהפכו אותו לאפור. אוקיי, נכון אז אתם רואים לחצן קטן בצבע אדום? יופי. אז תלחצו עליו, פליז, ותפעילו את הפעמון, ותרשמו לי תגובות, אני מבינה לי תגובות. אוי, בינתיים יש רק 2 אנשים שאני מכירה שרשמו לי תגובות. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, שלחו לבני המשפחה שלכם וחברכם לא תתפעות. קיצר, אוקיי, לא שמתי לב. היום אני הולכת לבאולינג, והיום אני לא מבטיחה, אולי אני אעשה לכם בסרטון אסור לצחוק, עם מים בפה, ואולי אני גם אעשה של פשוט אסור לצחוק, כאילו בלי מים בפה, ואני היום הולכת לבאולינג, יש סיכוי שאני אצלם לכם חלק שאני משחקת, אתם יודעים, אתם כמו משפחה בשבילי, אני צריכה לספר לכם, לאהוב אתכם, למרות שאני לא מכירה אתכם. אז יאללה, בוא נמשיך. מה זה הדבר הזה? וואי, אתם יודעים מה? הרבה זמן לא העליתי סרטונים. כאילו, אני יודעת מעניין למה אני לא מספיקה לעלות סרטונים. לא יודעת, פשוט הזמן שלי... אני עסוקה בימים האלה. אני מדברת עם דודות, עם חברים, אתם יודעים. תראו, אני כבר עולה לכיתה ד', בואו. תרשמו לי בתגובות איזה כיתה אתם עולים. אני ממש מסתקרנת. תרשמו את השם שלכם, את שם המשפחה שלכם, ואז תרשמו איזה כיתה אתם עולים, סבבה? אוקיי, אז אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, שלחו לבני המשפחה שלכם, לחברכם, ויאללה, אוקיי, לא קצת בתגובות. אוהבת.